האם אפשר להיות ציוני ולחיות בקנדה? בהחלט שכן, בגלל שישראל זאת ההיסטוריה המשותפת שלנו והעתיד שלנו. אנחנו עם אחד והקונגרס הציוני העולמי הוא הפרלמנט של העם היהודי כולו. 1 ל5 שנים יש לנו זכות וגם אחריות לבחור מי ייצג אותנו שם. לפני 5 שנים הרשימה שלנו שלחה 5 נציגים ושינתה את מהלך ההיסטוריה. לראשונה הושג רוב ימינים בקונגרס. פתחנו את האפשרות לרכישת אדמות ליהודים בצפון, ביהודה ושומרון. חיזקנו את הביטחון הישראלי בזמן לחימה, קידמנו את החדשנות הישראלית בזירה הבינלאומית, והבאנו כבוד וגאווה לקהילה היהודית בתפוצות. הבחירות לקונגרס הציוני מתקיימות עכשיו, גם מהבית. הצביעו עכשיו באתר voteforisrael.ca, בחרו רשימה מספר 1, ביחד ננצח.